שלום חברים וחברות, כאן בועז פיין, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-19 לפברואר 2016, יום שישי. קודם כל, שיהיה לנו ויקנד נעים. אז ככה, ירח בסרטן היום, עדיין יום קצת רגיש, אנחנו רגשניים היום, אנחנו אוהבים דווקא חוויות שהן יותר מוכרות, יותר בבית, יותר עם אנשים שכיף לנו ונוח לנו איתם, וזה זמן מצוין ככה לעשות קשרים מעל נערות שנפערו במערכות יחסים, להתחבר חזרה, להתקרב חזרה, יש משולש לחירון בשמיים, זה זמן שיכול להיות זמן של הילינג, זמן מצוין לזה, ואז גם יש משושה בין הירח ומשולש לדרקונים וליופיטר, זה זמן של הרגשה נעימה, זה זמן של אופטימיות, זה זמן של נדיבות לב, זה זמן של שמחת חיים, וזה יופי יופי של זמן לנצל ביום שישי בצהריים. מתווסף לנו משולש למרס, בשעה 13:00, שייתן לנו זריקת אנרגיה לתוך היום שישי אחר הצהריים. אני בדרך כלל נזרק על הספה, אבל אולי אני דווקא אעשה דברים פעילים, כמו לבשל ולנקות בזמן הזה, כי בהחלט המשולש למרס יכול לתת לנו אנרגיה, ולעזור לנו לעשות דברים ולהיות תקתקנים, בכל מה שקשור לדברים שאנחנו רוצים לקדם בחיים. וזה לאו דווקא דברים של עבודה, זה יכול להיות גם דברים יצריים, זה יכול להיות גם דברים אישיים, בקיצור, זה אנרגיה שאנחנו יכולים לנתב אותה ולהשתמש בה איך שאנחנו רוצים. ואז יש 145 מעלות לסרס, צריך לשים לב אחרי הצהריים ליחסים שלנו עם נשים, בכלל להיות יותר רגישים, ואנחנו צריכים לשים לב גם כן, גם לרגשות וגם לדרישות שלנו מהסביבה, ושל הסביבה מאיתנו. סרס הרבה פעמים מדברת על הצורך שלנו להעניק והצורך שלנו לקבל, ועל זה שאסור לנו לתת יותר מדי עד שנשאר מרוקנים. אז יכול להיות שהאישויים האלה יהיו ככה סביב השולחן ביום שישי בערב. הירח הופך להיות שחור מהשעה 16:30 ועד למחרת בבוקר, ואני רוצה לדבר עוד על דבר אחד. השמש עברה לדגים, אז קודם כל מזל טוב לכל בני מזל דגים, ומה זה אומר אצלנו באסטרולוגיה התפתחותית. אז קודם כל, אנחנו נרגיש אנרגיות הרבה יותר יצירתיות, הרבה יותר אמנותיות, הרבה יותר רוחניות, הרבה יותר שלא קשורות לזמן ולמרחב. האנרגיה הדגימית היא אנרגיה פנטסטית. אנרגיה שלא קשורה לתרבות, שלא קשורה לזמן, היא אנרגיה אוניברסלית, תמידית, נצחית. ובזמן הזה, ובמיוחד עם ההתקרבות בימים הקרובים של סרס ונפטון, אנחנו יכולים לראות יותר ויותר את הטבע מדבר חזרה אלינו. וזה יכול להיות במובנים טובים, כמו זנים של חיות שחשבנו שנכחדו ומופיעים מחדש, כמו תופעות טבע יפהפיות, וזה יכול להיות גם לרעה, כמו אסונות טבע, כמו כל מיני טרגדיות לא צפויות שקרו בעקבות מזג אוויר או בעקבות איזושהי תופעה טבעית. וזה זמן בעיקרון שבו חשוב שאנחנו כבני אדם נקשיב יותר לפראי, נקשיב יותר ללא מבוית, נקשיב יותר אל כל משהו לא בשליטתנו, ושנבין שכרגע התופים האלה מהדדים יותר חזק. אז תודה שהקשבתם, שיהיה לנו שבת שלום, ולהתראות.